ישן בצהרי היום ולזמן במאיר אותך פתאום במעבדה ממול יושב אלון מתלונן הוא עובד שובר יום לא יום לא כולם מיואשים בגללו אז מה זה משנה? הנקסטור לא עונה כן כך נראית והעבודה שלי בין האבק אולי תראה אותי ואם אתה תשקיע בחברה את גז אנד גו קיבלת בתמורה יש מסיבות בדרך כלל פרדות מזל שיש את הזמן לעבודה וכל חודש יש חל"ת מזל וטוב אני עומד שעה בתור לשולץ אני כבר לא מוכן לחזור נמאס מהסלט רוצים עוד יום חל"ת כן כך נראית העבודה שלי בין האבק אולי תראה אותי ואם אתה תשקיע בחברה את גז אנד גו קיבלת בתמורה בין האבק אולי בחברה את גז אנד גו קיבלת בתמורה